ב-25 לאפריל 1944, בשיאה של המלחמה, קרא אייכמן ליואל ברנד, ציוני, איש ועד ההצלה בבודפסט, הונגריה, למשרדו ואמר לו: אתה יודע מי אני? אני הוא אשר ביצעתי את האקציות, השמדת היהודים, ברייך, בפולין וצ'כוסלובקיה. אתה הגיע התורה של יהדות הונגריה, אך אני מוכן למכור לך 1,000,000 יהודים, סחורה בדם, דם בסחורה. תוכל לקחת את 1,000,000 מכל מקום שאתה רוצה. מה ברצונך להציל? גברים, נשים, ישישים, ילדים? שב, דבר. הסחורה היא 10,000 משאיות, כמה טונות תה, קפה וכדומה. ברנד הוקע בתדהמה כששמע זאת מפי ראש הצליינים. עכשיו אוכיח לכם שאני רוכש לכם יותר אמון מאשר אתם רוכשים לנו, אמר אייכמן. אתה תצא לאיסטנבול לנהל משא ומתן עם הסוכנות, ולכשתשוב ותודיע לי כי נתקבלה ההצעה, אפוצץ את כבשני אושוויץ ואעביר אל הגבול 10% מן היהודים שהבטחתי. אתה תקבל 100,000 יהודים במחיר 1,000 מכוניות מסע. ליואל ברנד היה ברור כי במקרה ומפוצצים את המשרפות לא ניתן יהיה לבנותם שוב, היות והגרמנים היו כבר בנסיגה בכל החזיתות. ברנד התקשר טלגרפית עם נציגי הסוכנות באיסטנבול, משם נתקבלה התשובה: בוא, חיים מחכה לך. בתמימותו חשב ברנד כי המדובר בחיים ויצמן, שהרי מדובר בהצלת 1,000,000 יהודים. לא חיים ויצמן חיכה לו באיסטנבול, אלא חיים ברלס, פקיד ממדרגה נמוכה בסוכנות. ברלס שכנע את ברנד לצאת לירושלים, היות שלדבריו האנגלים מעוניינים לשמוע זאת מפיו של ברנד. בעוברם את אנקרה ברכבת ניגשו אל ברנד נציג אגודת ישראל יעקב גריפל ונציג הרוויזיוניסטים יוסף קלרמן, והזהירו את ברנד לבל יעזוב את טורקיה, היות ושליחי הסוכנות תומנים לו פח. הם רוצים למסור אותך בידי הבולשת הבריטית. אך ברנד, נאמן תנועת העבודה, כלל לא חשד בחדריו ממפא"י. ברנד, שלא שמע לעצתם של נציגי אגודת ישראל והרוויזיוניסטים, המשיך בנסיעה ברכבת לארץ ישראל. בחלב שבסוריה נאסר ברנד על ידי הבולשת הבריטית והובל לקהיר שבמצרים. שם הוחזק ברנד במאסר שבועות רבים, בעוד שבהונגריה משמידים יהודים. לבסוף, כאשר האנגלים כבר החליטו לשחרר אותו, היו אלה נציגי הסוכנות אשר עיכבו את יציאתו. לקהיר הגיע טדי קולק, מעוזריו של בן גוריון, למטרה זו. יואל ברנד: הם, אנשי הסוכנות, ביקשו להרגיעני ולעכבני. הדבר עלה בידם, מעולם לא דחו את נסיעתי לשבועות, אלא לעוד כמה ימים, ושוב לעוד כמה ימים. כאשר סוף סוף הגעתי לירושלים, נוכחתי לדעת כי בירושלים לא היה מוסד שבתפקידו לפקח על ההצלה. יום יום התרוצצתי במשרדים שונים, ולאט לאט התברר לי כי אני רודף חזון מדוחים. כתבתי אל הסוכנות, אל ועד הפועל, אל מרכז מפא"י, אל אישים העומדים בראש הציבור, האשמתי, תבעתי, איש לא הגיב. הוחזקתי למטורף. אולם מה שלא ידע יואל ברנד בזמנו היה שבתאריך ה-25 למאי 1944, בזמן שנאסר והוחזק בקהיר, דנה כבר הסוכנות בשליחותו והחליטה שלא לעשות כלום בנושא הצלת 1,000,000 היהודים בהונגריה. לאחר קום המדינה שוטט ברנד מספר שנים ללא עבודה כחרס הנשבר. גורמי מפא"י גם דאגו שאיש לא ידע ולא יתעניין חלילה בקיומו של ברנד. השיטה עבדה יפה, עד לאותו משפט שהסעיר את המדינה, משפט גרינוולד קסטנר, שבו העיד ברנד בסופו של דבר. למרות המאמצים הרבים למונעו מעדות זו, גנבת מסמכים והעלמתם, העלולים להרשיע מספר אישים, נפרץ מעגל השתיקה בעדות זו בסערה,
ואחד הסודות המזעזעים של תקופת השואה יצא לאוויר העולם, והחשודים בבגידה בעם ניסו לטהר את עצמם בפורומים שונים. לאחר תום ימי המשפט, עסק ברנד בכתיבת ספרי זיכרונותיו על הפרשה ומה שהתלווה אליה. שם גם ציין כיצד לחצו עליו פקידי ממשל ישראלים לסלף את עדותו, ואף איימו עליו במאסר ובחבישה בבית משוגעים אם ימשיך לכתוב את זיכרונותיו. על פרשת הלחצים, האיומים והפיתויים כתב ברנד בספרו כי יום אחד הזמינו אותו, טדי קולק ואהוד אבריאל, מעוזרי בן גוריון, למלון מפואר, ותוך כדי שהם סועדים את ליבם בסעודת טעימה ולוגמים קוניאק משובח, ניסו לפתות אותו בכל מיני הבטחות לעזור לו להסתדר בארץ. הציעו לו משרת דובר של מכון ויצמן ברחובות, משרה בה יוכל להיפגש עם דיפלומטים מארצות חוץ ועם מיליונרים למיניהם, בתנאי שיוותר על עקשנותו לפרסם את ספרו בשליחות נידונים למוות. כאשר סירב ברנד, הביע טדי קולק דעתו בקול רם, כי יש לאשפזו בבית חולים לחולי רוח. בין חברי הסוכנות הופץ אז תזכיר סודי בין 5 דפים שחובר בידי אולפינרי הרדגלס, לימים מנכ"ל משרד הפנים הראשון של מדינת ישראל. התזכיר סווג כסודי ונועד לעיניים וידיים ציוניות בלבד, ואין למוסרו לגופים הבלתי ציוניים המשתתפים בוועד ההצלה. בין השאר נאמר בו: בשטחי אירופה שעליהם עברה המלחמה, בגרמניה, בארצות הכיבוש ובארצות הציר, צפויים להשמדה למעלה מ7 מיליון יהודים. משום כך, מצטמצמת העבודה של ועדת ההצלה באין ברירה לפעולות בקנה מידה קטן, כלומר, להצלת יחידים וקבוצות קטנות בלבד. אם איפה מאמצי הוועד עלולים להביא רק תוצאות קטנות ביותר, יש לכל הפחות להפיק מהן תועלת פוליטית. ההוראות היה להביא רק בחורים שמזוהים עם תנועת העבודה, מפא"י של אז. יכולים להינצל בדרך זו רק כמה מאות אנשים, ולא דווקא אלה שאנו מעוניינים בהם. היכולות להיות פעולות צנועות אלה פילנטרופיות ב100%. זאת אומרת, מבלי להבדיל בין טיב האנשים שלהם מוגשת העזרה, כלומר, לתיתה לכל אחד שזקוק להם, האין לתת לפעולה זו אופי ציוני לאומי, ולהשתדל להציל בראש ובראשונה את אלה שיכולים להביא תועלת לארץ ישראל וליהדות. היינו שליחות להציל יהודים, והם בחרו רק איזה יהודים כן ואיזה יהודים לא. סלקציה. קראנו לזה סלקציה. כמו שהגרמנים עשו סלקציה, מי הולך למחנות המוות, מי הולך לעבודה, מי הולך לזה. ככה המפקדים שלנו עשו סלקציה לפי מפלגות. אני מבין שהעמדת השאלה בצורה זו יש בה משום אכזריות, אולם לדאבוני עלינו להגיד שאם ביכולתנו להציל רק 10,000 איש, וצריכים אנו להציל 50,000 שיהיו לתועלת לבניין הארץ ולתחיית העם, ומאידך יש לנו 1,000,000 יהודים שיהיו לנו למעמסה, ובמקרה הכי טוב יהיו אלמנט אדיש. עלינו להבליג ולהציל את 10,000 שאפשר להצילם מבין 50,000, על אף התלונות והתחנונים של 1,000,000. עלייה של המבוגרים מטהרן משמשת דוגמה. מחוץ לחלוצים ולעסקנים ציוניים באים המוני אנשים שאין להם כל קשר עם הציונות. אנשים ששוררת ביניהם דמורליזציה גמורה במובן הלאומי. ולכן עלינו באין ברירה לוותר על הצלת האלמנט המזיק. ההנהגה שלנו שיקרה אותנו, אמרה לנו, אתם עובדים להציל יהודים, אבל רק דאגו לכך שיהיו רק מהמפלגה שלנו. להימנע במידת האפשרות להביא אלמנטים בלתי ציוניים לארץ ישראל. אם כל הפעולה צריכה ומוכרחה להתנהל מנקודת מבט ציונית, הרי השותפות עם אגודת ישראל ואף עם הרוויזיוניסטים לא זו בלבד שאין בה כל תועלת, אלא להפך, היא מזיקה מאוד.
וכשבאה קבוצה של דתיים מהמפד"ל, שהם לא היו חרדים, אז אמרו מכסות. 5%, 10%, אני לא זוכר את האחוזים, אבל אם היו שומר הצעיר, בלי חשבון, לעלות. וחרדים לא נתנו בכלל. לא נתנו לעלות. איסור. אני אומר לך, שלחו שליח מארץ ישראל עם הוראה רק מתנועת נוחם, שזה מפא"י, דרור, שומר הצעיר, רק זה. בית"ר, מפד"ל, לא. וחרדים בכלל לא. ומה היה הטיעון? הם ראו שאנחנו רוצים להציל כל יהודי. אז הם שלחו את השליח הזה, והוא ישבתי לילה שלם, לא עצמנו עין, לשכנע אותי שהם פשפשים, שאם נכניס אותם לצמר גפן, הם יתרבו.